בהחלט. בינתיים התיישבה לידי אפרת גבריאלי, שלום לך. שלום. עם פיתוח מאוד מאוד מעניין של בדיקות קורונה, אתם רואים את המכשיר, שמספקות תוצאה תוך 30 שניות. 30 שניות ויש תוצאה. אז עוד רגע, אני אעבור פה בדיקה, ואני מוכרח להודות שזה קצת מלחיץ אותי, אפרת. רצוי את כל אחד מאיתנו בטוח בליבו שהוא, יש לו קורונה, וגם את הולכת להנחות את השידור עד הסוף, אם יתברר שאני, יש לי קורונה. תכף נעשה את הבדיקה. טוב, ועכשיו לאותו פטנט ישראלי חדש, שאם הוא יצליח, הוא באמת יכול להיות מהפכה בבדיקות קורונה, כי פה אפשר לקבל תוצאה תוך 30 שניות. שלום לאפרת גבריאלי שוב פעם, ולחן זנדר, כתבתנו. שלום. מה את מחייכת כבר, חן? אני מתרגשת, אני כל כך רוצה לראות. מה תהיה התשובה לגביך? אני גם, תאמיני לי שאני בלחץ. אנשים בלחץ מהבדיקה, נכון? אנשים בלחץ מהבדיקה, כן. כי מה? אנשים בלחץ באופן כללי מהקורונה. כן. וכל אחד חושד שבעצם יש לו קורונה, והוא מהאסימפטומטים שאף אחד לא יודע. לפי איזה עיקרון זה עובד? המכשיר בעצם בודק את חותם הריח של הבן אדם. ואנחנו גילינו שלקורונה יש חותם ריח ייחודי. וזה מה שהמכשיר בודק. כלומר, הריח של חולה קורונה הוא מיוחד? חד משמעית, נכון מאוד. והמכשיר הזה יודע לזהות את ה... נכון מאוד. באיזה אחוז כליאה? אנחנו עכשיו בין 80-90 אחוז, ואנחנו עושים מחקרים קליניים בכמה בתי חולים, וניסויים גם שהם פנימיים שלנו, במטרה להביא את זה ל-100 אחוז דיוק. אבל בואו נבדוק עליך. רגע, תביא עוד לחיות בשלווה, אני גם... נסה למשוך את הזמן. תהיה באיקון, אתה וכן להנחות, כי אם אני חולה... כן, אתה חולה, אתה מגורש מהמקום. טוב, אז נעשה את הבדיקה, אוקיי. רגע, עוד שאלה אחרונה, משרד הבריאות מעורב בעניין, והוא מודע לפטנט ו... משרד הבריאות ביקר אצלנו בחברה לפני שבועיים, יש לנו כמה ניסויים, מחקרים קליניים בבתי החולים השונים. באישור, הכל באישור... אוקיי, אז בואו נעשה את הבדיקה. רגע, בעצם גם אתם קוראים לציבור באיזושהי צורה גם להשתתף באותם מחקרים, לא? נכון. אני אשמח לדבר על זה תוך כדי שאנחנו עושים את הבדיקה. בואו נתחיל. אוקיי. בסדר? אתה מוכן? אני מוכן. מה צריך לעשות? אני מתרגשת בשבילם. בואו נעשה בדיקה לאמנון. אז זאת שקית שאתה תנשוף לתוכה מהאף שלך. מהאף? תפתח את השקית, תנשוף לתוך השקית. ככה בצדדים שלך? כך שאיפה. בדיוק, תמלא את השקית, מעולה. כן, תניח אותה פה. אוקיי. נעשה ככה, תיקח את האפית. לקחת את זה? כן, אוקיי. תיקח את האפית, אני מניחה... זה מסגרת? בואי נשוף. נו. אני לא יודעת, אם תצא חיובי או שלילי, תלוי מתי... ומה את עכשיו עושה? אז עכשיו אני אשאל אותך כמה שאלות, בסדר? אוקיי. אתה ככה גלית לי שאתה בן 65. נכון. חום לא היה לך היום. לא. בסדר גמור. 36 וחצי. נחשפת לחולה מאומת בשבועיים האחרונים? לא. בסדר גמור. אתה חווית חוסר תיאבון? לצערי לא. האמת שזו התשובה של רוב האנשים. אתה חווה שיעול בימים האחרונים? לא. לא. בסדר. עייפות יוצאת אופן? לא, לא במיוחד. כולם תמיד עייפים, אבל לא בדרך כלל. נכון מאוד. וחווית אובדן בחוש הטעם והריח? לא. בסדר גמור. מעבר לזה, עוד איזה משהו יוצא דופן? לא, אני לא יודע. בריא בסך הכל, אני יכול להעיד. בריא בסך הכל. אתם כאן כדי להעיד. כן, בריא בסך הכל. בסדר גמור. אז עכשיו אני אחבר. אין זה? כן, כן. שקית, אתה רואה, לא יצא מכאן אוויר. כל, אין חשש ש... כן. אני מחברת. רואים משהו, כאילו, את התוצאה? נעשה ככה, נסובב קצת את המכשיר. כן. ונתחיל את הבדיקה. ו... כשזה יסיים, אתה תראה את התוצאה. למעשה, החיישנים שבמכשיר שואבים את האוויר מתוך השקית. שכחנו לעשות משהו חשוב. שואבים את האוויר מתוך השקית. אתה תראה אותה לאט-לאט מתרוקנת. יש כאן פילטר פחם, אז אין חשש של הבקה. כן. נזכיר שזה, אנחנו בשידור חי, ואני באמת לא יודע, זה לא... מה מעמד המתח? אני באמת נורא מתוח. תראי, זה מלחיץ. כן. אני מתאר לזה שבדיקת קורונה שעושים זה דבר מלחיץ. אני, מהכמה אנשים שאני מכירה שעשו בדיקות PCR, זה המטושים שעושים, הבדיקה שיש היום, ולוקחת בין כמה שעות לכמה ימים עד שמקבלים תשובה, אנשים... זה חיים במתח נוראי. ממש, חד משמעית, ואנחנו כאן נותנים תשובה תוך פחות מדקה.
כן. יש כבר תשובה שאת מסתירה ממני? לא, אני איתך ביחד. טוב, מה אנחנו עוד יכולים לשמוע בינתיים עד שיהיה תוצאה על ההפצה? יש קריאה, בעצם אתם פונים לציבור לבוא להיבדק כדי לתת יותר אמינות למכשיר. ככל שיבדקו יותר, אפשר יהיה יותר לעשות ולידיזציה של העניין. אם לספר את זה בצורה פשוטה, המכשיר הזה הוא קצת כמו כלב, ואנחנו מאלפים אותו. כלבים כבר התחילו ללמד אותם לזהות קורונה, ואנחנו מלמדים את המכשיר הזה להריח את הריח הייחודי של הקורונה. אנחנו יודעים שיש ריח, ואנחנו מלמדים את המכשיר מה זה הריח הזה. הוא עובד עם machine learning, זאת אומרת שככל שהוא ייחשף ליותר תבניות ריח של חולים מאומתים, או אנשים שהם נשאים... אז יהיה יותר מדויק. אז הוא יהיה יותר מדויק יותר מהר. ככל שיהיה יותר אנשים, יהיה יותר... כן. מה, יש כבר 100%? יש תשובה? אתה מוכן? כן. נו. קוביד פרי. הנחת רווחה. נו, מה, חן, זה היה הזדמנות שלך להגיש את שש. אני הייתי פה מובל על ידי אחים רחמניים. כן. בעצם... העיקר שאתה... לא, האמת שזה ממש... המטרה שלנו באמת עכשיו זה... לקרוא לאנשים לבוא ולהשתתף בניסוי שלנו, השאלות ששאלנו אותם, כל מי שעשה בדיקת קורונה בשבוע האחרון, מוזמן לפנות אלינו באתר של החברה, ויצרו איתו קשר, יענו איתו על השאלון. באתר של החברה ששמו? NanoScent. NanoScent. .com, אפשר לחפש בגוגל NanoScent, ודבר האחרון, נגיע עד אליהם הביתה לעשות את הבדיקה. חן.